היום יום הולדת, היום יום הולדת לאלה. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לאלה. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לאלה. זה נראה כמו גוזניק הדבר הזה. תגיד לי, זה גם נחבא? למטה, באדום רק. רגע. למטה. רגע, צור, לא לעשות פו. הנה, יאללה, אלה. פו. מתחת. נו, צורי, מוכן? 1, 2. שתזכי לשנה הבאה עד 120 שנה.